ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. וו החיבור של ואלה מראה לנו שפרשת יתרו היא יתר על שאר הפרשיות שבתורה. יתר, ליתרו יש 7 שמות. אחד השמות זה יתר. כשהוא קיבל על עצמו עול מלכות שמיים ובא אחרי משה למדבר עם ציפורה ובניה והצטרף לעם ישראל, ומשה אומר לו בוא והיית לנו לעיניים, כמו דרוזים, הם גששים, הם הולכים קדימה והם אומרים מה מותר, איפה מותר לדרוך, איפה אסור לדרוך, ואיפה מותר ללכת ואיפה אסור ללכת. מכיוון שהוא קיבל על עצמו עול מלכות שמיים, צירפו אותו בתוך פרשת משפטים. חתכו את פרשת משפטים לשתיים, חצי עשו יתרו וחצי עשו משפטים. ואלה המשפטים. משפטים בלידאום הללויה. אבל בכל זאת, יש פה 5 מילים בפסוק אחד, שכל מילה ומילה רומזת לדיין ולנידונים. ואלה, ו' א' ל' ה', וחייב אדם לחקור הדין. אם מינו אותך להיות דיין, להיות שופט, להיות בורר, בין חברים, אתה חייב לחקור את שניהם. אתה לא יכול לפסוק אם לא חקרת אותם. צריך לחקור את שניהם. ו' א' ל' ה', וחייב אדם לחקור הדין. אדם, א' אברהם אבינו, ד' דוד המלך, מ' משה רבינו. יש לך מעלה כל כך גדולה, אתה חייב לחקור את הדין. המשפטים, הדיין מצווה שיעשה פשרה טרם יעשה משפט. יש לנו את המילה המשפטים, וכאן הדיין, השופט, מי שממונה להיות בורר בין החברים, חייב לשפוט אותם, לשאול אותם אם הם מוכנים לעשות פשרה, מפני שפשרה היא טובה יותר ממשפט. לא לחכות למשפט, משפטים בלידאום הללויה, אבל אם אפשר לעשות פשרה ולהשתוות באהבה, שווה את כל המשפט הזה. אשר, המילה השלישית, אשר, א' שין רש, אם שניהם רוצים. אם שניהם רוצים, אפשר לעשות פשרה. כמה טוב לעשות פשרה ולא לעשות לא משפט ולא מלחמה. המילה הרביעית, תשים, תף שין יוד מם, תשמע, שניהם יחד מדברים. לא תשמע אחד לבד ואחר כך תשמע את השני, אלא שניהם שומעים והדיין שומע את שניהם והם גם שומעים אחד את השני. רק אז הדיין יכול לשאול שאלה נכונה ולקבל תשובה נכונה, ובזה הוא יכול לפסוק פסק דין אמת וצודק. המילה החמישית והאחרונה, לפניהם, למד פי נון יוד ה' מם, לא פני נדיב יהדר, התנכר מהם. אם אתה עומד בין חברים לעשות פשרה או משפט או בירור, אתה חייב להיות מנותק מכל רגשי אהבה וחיבור פרטיים או משפחתיים, ולא חס ושלום לא לזכות את העני בגלל שאתה מרחם עליו, ולא לכבד את העשיר ולזכות אותו בגלל שהוא עשיר, אלא לא פני נדיב יהדר, התנכר מהם. אתה נהיה נוטרלי, מתנתק משניהם. רבי אברהם אבן עזרא היה דיין. כתוב אצלנו בתורה שהבתי הדין הם נמצאים בכניסה לעיר. ואיך אנחנו יודעים? משפטים בלידאום הללויה אנחנו אומרים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. בכניסה לכל עיר, בכניסה לכל עיר יש בית דין. איך שבאים מהדרך, לפעמים קורה בדרך, דרך ארוכה, בימים ההם לא היו מכוניות כמו היום. היו הולכים על חמורים, על גמרים, והיה לוקח הרבה זמן. כמה חשוב שיש בית דין, כדי שכולם יהיו רגועים וכולם יהיו צודקים ולכולם יהיה משפט צדק. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, בשער העיר יש את בית הדין.
יצאו 3 לטיול, קראו ביום פלוני בשעה 8 בבוקר. הראשון הגיע ב8, הביא איתו 3 כיכרות לחם. השני הגיע בשעה 8:30, הביא איתו 2 כיכרות לחם. השלישי הגיע כבר מאוד מאוד מאוחר, אבל בא בידיים ריקות, למה לא הספיק. הוא התעורר מאוחר, עד שהתפלל, עד שהגיע, לקח לו הרבה זמן. אז לא הספיק להביא אוכל. שואלים אותו חברים, מה יהיה? אמר, אני אוכל איתכם, ומה שתיתנו לי, אני אשלם לכם, אני אפצה אתכם. לא אוכל בחינם. יצאו לדרך. אספו בתחנה הראשונה בבוקר, בצהריים, בערב, ואכלו שווה בשווה. בסוף היום, האדם השלישי שבא בלי כלום, אומר להם, מה אתה הבאת, חברי? אומר 3 כיכרות לחם. ושואל את השני, ואתה מה הבאת? אומר 2 כיכרות לחם. אומר ביחד 5, הנה אני מוציא 5 מטבעות של זהב, תיקחו לכם ותתחלקו ביניכם, תשתרו. זה שהביא 3 כיכרות לחם, אומר מגיע לי 3 מטבעות. זה שהביא 2 כיכרות לחם, אומר רגע, אכלנו שווה בשווה, מגיע לנו חצי בחצי, אתה 2.5 ואני 2.5. הם לא השתוו. זה שהביא 2 כל הזמן רוצה 2.5, וזה שהביא 3 רוצה 3, למה לקבל פחות, למה לקבל 2.5? מגיע לו, הוא רוצה 3. הם לא השתוו. הם נכנסו לעיר, ישב בבית הדין רבי אברהם אבן עזרא, שמע את הטענות של 3, שמע את כל הסיפור איך הם יצאו לדרך, והוא אמר, זה שנתן 3 כיכרות יקבל 4 מטבעות, וזה שהביא 2 כיכרות לחם יקבל מטבע 1. הם היו ערומים, הם לא הבינו מה הוא אומר. מה, איזה מין פסק דין זה? כשהוא הרגיש שהם לא הבינו, אז הוא אמר, זה שהביא 2 כיכרות לחם, חילקו את הלחם שלו ל3, אז הנה 6 מנות. זה שהביא 3 כיכרות לחם, חילקו אותם ל3, זה נהיה 9 מנות. 9 ועוד 6 זה 15. 15 לחלק ל3, 3 חברים, כל אחד קיבל 5 מנות. האדם שבא בלי כלום הביא 5 מטבעות. הוא קיבל 5 מנות לחם, והוא תרם 5 מטבעות של זהב. זה שהביא 2 כיכרות לחם, חילקו אותם ל3, זה נהיה 6 מנות. 5 הוא אכל, ו1 הוא תרם. אז הוא קיבל מטבע 1 של זהב. רצו לתת לו מקודם 2 מטבעות, הוא לא רצה, הוא רצה 2.5. עכשיו הוא קיבל רק 1. וזה שהביא 3 כיכרות לחם, חילקו אותם ל3, זה היה 9. 9. הוא אכל 5, ותרם 4, קיבל 4 מטבעות זהב. הוא רצה רק 3, קיבל 4. אנחנו רואים משפטים בנידאום, הללויה, כמה חשוב שהדיין הוא חכם, הוא מלומד, הוא משכיל, הוא נבון, הוא יודע לשאול את השאלה בזמן הנכון, כדי לפסוק את הדין בזמן הנכון. כמה טוב להתרחק ממחלוקת, כמה טוב להיות אוהבים, מוותרים, מוחלים וסולחים. אנחנו רואים בהמשך הפרשה, מלמדת אותנו, יש לנו בפרשה הזאת 43 מצוות של בן אדם לחברו. 23 מצוות עשה, ו20 לא תעשה. אז כן, 43. 23 מצוות עשה, ו20 מצוות שלא. עכשיו, יש לנו כאן, בתוך הקריאה שאנחנו קוראים את התורה, אם יקום ויתהלך בחוץ על משענתו, וניקה המכה, רק שבטו ייתן, ורפו ירפא. מעניין, בתוך הפה יש נקודה. בתוך הפה יש נקודה, גם ברפו וגם בירפא. כשאנחנו קראנו לפני שבוע, לפני שבועיים, כי אני השם רופאך, אז לא, אין נקודה בתוך הפה. אין נקודה בתוך, הקדוש ברוך הוא כשהוא שולח רפואה שלמה,
אנחנו מברכים על כוס מים, שהכל נהיה מדברו, ובן אדם נהיה בריא. המים, שליש מהגוף זה מים. אז אם בן אדם חסר לו מים, הוא לא מרגיש טוב. וכשבן אדם מברך שהכל נהיה בדברו, ושותה כוס מים, הוא נהיה בריא. אז ברפואה של הקדוש ברוך הוא אין סימנים. אבל אם זה רפואה של רופא, הוא חותך, הוא גוזר, הוא תופר, הוא מנקה, הוא מסדר, אז יש כאן תמיד צלקת, יש סימן, אז יש נקודה בפה, כי רפו ירפא. הקדוש ברוך הוא נותן רשות לאדם, נותן רשות לרופא לרפות את האנשים. וכמה טוב שאנחנו לא נזקקים ולא נזדקק, כי כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. הרפואה היא מהקדוש ברוך הוא. לפעמים אנשים לוקחים רופא פרטי לכל מיני ניתוחים. הרופא לוקח את הכסף והקדוש ברוך הוא נותן רפואה שלמה. אנחנו רואים איך אנחנו קוראים ורפו ירפא. מעניין. היה קופת העיר, קופה של גמח, ואנשים באים לוקחים הלוואה מקופת העיר. יושב שם הרב ומחלק למי שצריך, מי שנזכר. אבל כשהוא נותן להם, הוא לוקח גם צ'קים. הוא נותן קבלה ונותן צ'ק כדי שיפדו את זה וישתמשו בכסף. בא יהודי אחד וקיבל מהגמח סכום מסוים, והתחייב לבוא בתאריך מסוים ולבוא להחזיר את הכסף. הגיע התאריך והיום והזמן, והמסכן הזה הצליח לחסוך כל מה שהוא צריך להביא. הוא הביא ובא אצל הרב. הרב באותו יום, באותו רגע, היה בשיעור. איך הוא ייתן לו את הכסף? הרב עשה לו תנועת ראש עם הראש, זה בסדר, זה בסדר, תשים. הוא שם את הכסף, הרב סגר את הגמרא, ושכח שהוא שם את הכסף בגמרא. עבר חודשיים שלושה, הרב אומר לו, פלוני אלמוני, תגיד לי, אתה לא חייב כסף לגמח העיר? אומר, כבוד הרב, אני נתתי לך. אתה לא נתת לי. יש לך קבלה? אומר, לא, אין לי קבלה. אתה היית בשיעור, אמרת לי זה בסדר, עשית עם הראש ככה, אני שמתי את הכסף והלכתי. אומר לו, אדוני, אתה לא נתת את הכסף לגמח. הזמינו אותו לבית דין, וחייבו אותו לשלם את הכסף מחדש. המסכן הזה לא השיג את הכסף. אנשים ברחוב אמרו לו, אתה גנב. לא התחברו עם הילדים שלו, ולא התחברו עם הבנות שלו. הוא היה מוכרח לעזוב את העיר, ועזב את העיר והלך. שהתבייש, כולם אומרים, גנב. עברה שנה, והרב פותח את הגמרא, והנה כל הכסף בתוך הגמרא. איך הוא יגיד לו? אמר לי, אשתו, תראי, הנה הכסף. הלך אל הבן אדם, אמר לו, מצאתי את הכסף שלך, לבקש סליחה. אומר, תבקש לי סליחה בבית הדין, כמו שהזמנת אותי לבית דין, תזמין אותי עכשיו לבית דין ותגיד לי שם סליחה לפני הדיין. הזמינו אותו לבית הדין בשביל שהוא רוצה להגיד לו סליחה. שאל אותם הדיין, בני כמה הילדים שלך, בני כמה בנים שלך, כמה בנות שלך? אמר לו בגיל 18-20. אמר לו, אם ככה אתם יכולים לחתן את הילדים שלכם, ואז כל העיר יראו שהרב הראשי חיתן את הבנים שלו ואת הבנות שלו עם הבן אדם הזה שלווה כסף, והוא לא גנב, הוא משפחה טובה, כולם משפחה, ועמך כולם צדיקים. אני קורא עוד הפעם את המשפט שקראתי קודם. אם יקום והתהלך בחוץ על משענתו וניקה המכה, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. הפצע של המשפחה שהצביעו עליהם, אמרו עליהם גנבים. אמר הדיין, יש לך בנות? אמר, כן, יש לי בנות, לא רוצים להתחתן איתה. אומר, הבת שלך תתחתן עם הבן של הרב. הבת שלך תתחתן עם הבן של הרב. עכשיו אני קורא את אותו פסוק, שתקשיבו מה אני אומר. וניקה המכה, רק שביתו ייתן ורפו ירפא. נהיה הבריא הפצע לשני המשפחות. אנחנו מברכים חודש אדר, א', ד', ר'. קודם כל, בגלל שכאן אנחנו קוראים ורפו ירפא, אז אדר, א', ד', ר', אני השם רופאך. ובגלל שעשינו שולם בין שני המשפחות, בין הרב לבין זה שבא ללוות את הכסף מהגמח, א', ד', ר', אישה אדירה ראיתים.
אנחנו מברכים לזיווגים נעים ומוצלחים לכל עם ישראל. ברכה, רווחה והצלחה לכם ולנו ולכל בית ישראל. וכן יהי רצון ולומר אמן. וכן ברוכים, תודה רבה. תודה רבה. רבי, אני רציתי להוסיף, אם אני יכול. תגיד. ורפו ירפא, בעצם הקדוש ברוך הוא אני יושב רופא המים, וזה שקוף.